דיברנו על תפיסת התורה כפי שהיא מופיעה אצל הרמב"ן, כתבי הרמב"ן, בזוהר, והאופן שבו הרעיון החדש הזה של מושג ההתגלות משפיע על הקשרים שונים ומורכבים של תהליך הלימוד והפרשנות. וכמו שאמרנו בתחילת הדברים שלנו בדיון הזה, שכל שיטת מחשבה גדולה מחוללת תמורה בהקשרים שונים של מושגי יסוד של המסורת היהודית. כך גם מושג התורה. אנחנו רוצים לטפל בעוד 3 מושגים או הקשרים רחבים הרבה יותר. המושג הבא היא תפיסת האדם. השאלה היא איך הקבלה משפיעה או מבינה את מושג האדם ובאיזה אופן התפיסה הזאת מעצבת את החיים האנושיים. ויש, הדבר הראשון שהוא מאוד עמוק ויסודי במשנה של הרמב"ן, של הזוהר ושאר המקובלים, זה ראיית נשמת האדם כחלק אלוה ממעלה. דהיינו, הנשמה, הנפש, המרכיב נגיד המנטלי, מה שנקרא המרכיב המנטלי, הוא בעצם סובסטנס או מהות אלוהית שנמצאת בנו. אני אקרא עכשיו מפירוש הרמב"ן לתורה, שבה הוא מתאר את בריאת האדם ביד האל. וכתוב שם בפסוק הזה, כן, שהאל לוקח עפר מן האדמה, ואחרי זה בגוף הזה נאמר, ויפח באפיו נשמת חיים. האל נופח באפו של האדם נשמה, או נגיד בדימוי אחר הוא עושה לו הנשמה מפה לפה כזאת. ועל זה הרמב"ן אומר בפירוש התורה שלו, אומר לו את הדבר הבא. ירמוז לנו הכתוב הזה מעלת הנפש, יסודה ויסודה. כי הזכיר בה שם מלא. כן, כתוב בה, וייצר השם אלוהים, י' ה' ו' ה' אלוהים, שם מלא. גם י' ה' ו' ה', גם שמו המפורש של האל וגם אלוהים. בפרשה הזאת של בריאת האדם מוזכרת. לכן יש פה את מעלת הנפש, יסודה וסודה. יש פה גם עניין סודי שהוא קשור בתפיסת האלוהות. ואמר, כי הוא, האל, נפח באפיו נשמת חיים. להודיע כי לא בא בו מן היסודות כאשר רמז בנפש התנועה. הנשמה לא באה מן היסודות הארציים, היא לא באה מהאוויר, מהאש, מהיסודות הארציים, כמו שיש בנפש התנועה של בעלי החיים, היא באה ממקור יותר גבוה. גם לא בהשתלשלות מן הזכלים הנבדלים. הנשמה היא גם לא ממקורות, אם נרצה, יותר מופשטים, שהם הזכלים הנבדלים, אפשר להגיד בשפה אחרת מלאכים, כל מיני ישים מופשטים, הנשמה גם לא באה משם. אבל היה רוח השם הגדול, האל עצמו, רוח האל עצמו, מפיו, דעת ותבונה, עכשיו זה דבר מאוד מעניין, כי הנופח באפי אחר מנשמתו ייתן בו. הנופח באפי אחר, האל שנפח באדם נשמת חיים, הוא נתן בו את נשמתו, הוא נתן בו חלק מנשמתו שלו. יש באקט היצירה הזה של האדם, יש שבה האל מעניק לו נשמה, נשימה. הוא מעניק לו באקט הזה חלק מנשמתו שלו. זאת אומרת, מקור הנפש, הנשמה, הוא לא
העולם האורגני, המתנוער. הוא גם אפילו לא בעולם של השכלים הנבדלים. פה יש עמדה מול הפילוסופים, מול הרמב"ם, שמדבר על היכולת שלה, על השכל האנושי, שיש לו הקשר ליסודות יותר גבוהים בהוויה, השכלים הנבדלים. לא, יש פה זהות בעצם בין הנשמה האנושית לבין נשמת האל עצמו. ואז הוא מעיר לנו, וזהו שנאמר, ונשמת שדי תבינם. כן? לאדם יש את נשמת האל, נשמת שדי תבינם. זה פסוק בספר איוב. הוא אומר, נשמת שדי תבינם. כי היא, הנשמה, מיסוד הבינה, בדרך אמת ואמונה. כי היא מיסוד הבינה, הנשמה הזאת, בדרך אמת ואמונה. דהיינו, היא באה מהספירה של הבינה, מהמקור שלה בבינה, והיא עוברת דרך אמת ואמונה. בסימבוליקה הקבלית של הרמב"ן, אמת היא ספירת תפארת ואמונה זאת השכינה. דהיינו, הנשמה, אם נרצה, בעצם אוספת לתוכה את מכלול הוויית הספירות של האל מהבינה, לא בדרגות של כתר וחוכמה, אבל מהבינה עד לספירה האחרונה. דהיינו, יש באדם סובסטנס מהותי של עצמות האל גופו. הדבר הזה, שהוא בעצם דבר מאוד עמוק, הוא גם אגב אומר לנו, ולעניין הזה יהיו השפעות אחרות, אחר כך מאוד עמוקות בתולדות המיסטיקה היהודית. הוא אומר לנו כמה דברים שצריכים להתמקד בהם. הוא אומר, דבר אחד, הוא אומר באינטרוספקציה, בהתבוננות פנימית, על הנפש האנושית, האדם למד את חיי האל עצמו, בגלל שהנשמה היא מיסוד האל עצמו, היא נשמת אפו של האל. יש לתפיסה הזאת גם השלכות מאוד חשובות על אחד מהעניינים החשובים ביותר בתולדת המיסטיקה היהודית, בתולדות המיסטיקה בכלל, וזה מושג הדבקות. אני רוצה קצת להתעכב עליו בהקשר הזה. בתורה מופיע המושג ובו תדבקון, המצווה לדבוק באל, וכפשוטה המשמעות של חובת או החובה לדבוק באל, משמעותו ללכת בדרכיו, לקיים את מצוותיו, כמו שאנחנו אומרים על אדם אחר שהוא דבק באיזשהו רעיון. בימי הביניים, ולא רק במחשבה של המיסטיקה היהודית, גם פילוסופיה וגם בהקשרים אחרים, המושג דבקות כבר קונה לו הקשר אחר, והמשמעות שלו היא כבר האחדה של האדם, של נשמת האדם המסוים, התאחדות, התמזגות בסובסטנס האלוהי. דבקות היא בעצם התאמעות של האדם באלוהות עצמה. ולרעיון הדבקות תהיה היסטוריה מאוד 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 חשובה בתולדות המחשבה היהודית, שהוא עובר שינוי. מהאופן שבו החכמים מבינים אותו בתלמוד לימי הביניים. כשאנחנו מגיעים לאדם כמו הרמב"ן, זה לא רק הרמב"ן, גם נדבר על מקובלים אחרים בהקשר הזה. מהי דבקות? היות ולאדם יש בתוכו את הסובסטנט האלוהי עצמו. הנפש שלו באה מן הבינה בדרך אמת ואמונה. היא מכלול של כל הספירות, כולם, מספירת הבינה ומטה. בעצם האדם יכול להגיע לדרגה של התאחדות עם האל, על ידי העובדה שהוא משיל מעצמו מרכיבים אינדיבידואליים שמגדירים אותו ומרחיקים אותו.
חלק מתולדות המיסטיקה, או רעיון הדבקות, הוא שהאדם משיל מעצמו את היסודות של האינדיבידואציה שלו, ולאט לאט מתאחד עם אלוהיו, שמשם מקור נשמתו, לא במובן המטאפורי של המילה, במובן המילולי של המילה. אצל הרמב"ן, אני רוצה להגיד משהו שהוא מאוד מרכזי במחשבה של הרמב"ן, שגם היו לו הדים הלאה. מהו המקור של האינדיבידואציה האנושית? המקור של האינדיבידואציה האנושית היא הרצון. הרצון המסוים שלך. אגב, אנחנו מבינים את זה מאוד ממתבגרים. כשמתבגרים רוצים לאשר את העובדה שהם ישים נפרדים, שהם ישויות נפרדות מעולם ההורים, הם מטפחים רצון משלהם, והרצון משלי להגיד לא, או לבחור את דרכי שלי, בעצם מפריד אותי מהוריי, מהסביבה שלי. יש קשר מאוד עמוק בין רצון לאינדיבידואציה. האדם במקורו, במצבו הראשיתי, לפחות לפי הרמב"ן, בטרם חטא בגן עדן, היה אדם בעצם שרצונו הפרטי ורצון האל היו אחד, לכן הוא היה דבוק באלוהיו. וברמת הדבקות הזאת הוא היה בלי אינדיבידואציה. כשהוא אכל מפרי עץ הדעת טוב ורע, הרמב"ן חושב שלדעת טוב ורע זה לרצות טוב או רע. אגב, בלשון חכמים בטח לדעת, הרבה פעמים זה לרצות, כן? מי שדעתו לחזור למשל, מי שרוצה לחזור, מי שמתכנן לחזור. כן? הביטוי הזה לדעת הוא לפעמים לא רק ידע קוגניטיבי, הוא גם רצון. האדם שקנה לו רצון משלו, שנפרד מן האלוהות, הוא נופל מדבקות ראשונית קמאית, שבה הוא היה, אם נרצה, איבר, כמו המשך של האצבע של האל עצמו. ואינדיבידואציה גם, המחיר של אינדיבידואציה הוא מוות. ופה אנחנו צריכים גם להבין יסוד מאוד עמוק במיסטיקה. הדברים שמתים, הדברים שמתים, שנעלמים, הם אינדיבידואלים. גם האדם באשר הוא לא אינדיבידואל, הוא יכול לחיות, יש לו גנים שנמשכים לעד וכו' וכו', או להרבה דורות אחריו. גם החומר שלו. והדבקות, שהיא בעצם השאלה של היסודות האינדיבידואליים, במקרים, לפי תפיסת הרמב"ן, היא ביטול הרצון הפרטי, וההפיכה של הרצון האנושי לרצון אלוהי. הדבקות הזאת בעצם היא גם התגברות על המוות. כי כשאדם חטא, כשהוא קנה לעצמו רצון נפרד, אינדיבידואלי, הוא גם הביא על עצמו את מותו. כי המוות הוא אירוע שקורה לאינדיבידואלים. יש כאלה שאגב יעדיפו בטרייד-אוף הזה, בעסקת החליפין הזאת בין אינדיבידואציה. אומרים לך, תשמע, או שתהיה נצחי, אבל לא תהיה אינדיבידואל. תהיה באיזושהי דרגה מיסטית של האחדה עם היש. היש אף פעם לא נעלם, גם אתה לא תיעלם. או שתהיה אינדיבידואל, אבל תהיה בר מוות, תהיה יצור זמני. יש כאלה שיגידו, בטרייד-אוף הזה אני מעדיף חירות וסופיות על נצחיות ואיזה מין אחדות מטשטשת של האינדיבידואל. כן, המגיד ממזריץ', אחד מגדולי המיסטיקנים של המסורת החסידית, שעוד נעסוק בו, היה אומר, כל העבודה המיסטית היא להעביר את היוד מהאני, הרי א' נ' יוד, האני, להעביר אותה לאמצע, להפוך את האני לעין. זה כל העבודה המיסטית, כן? האני משיל מעצמו יסודות אינדיבידואליים, והוא נדבק באלוהות, הוא נהיה איתה אחד באיזשהו מובן. והדבקות, רעיון הדבקות, במקרה הזה, כמו במקרים אחרים, קשור מאוד עמוק לתפיסה שנשמת האדם היא חלק אלוה ממעל, ובמובן הזה העבודה של הדבקות, ההליכה אל הדבקות, היא בעצם חזרה של נשמת האדם למקורה
באלוהות. אגב, ברגע הזה של הדבקות, הוא תמיד אגב מתואר במונחים של עונג, הוא רגע הדוניסטי, אפשר להגיד, יש בו איזה מרכיב הדוני במחשבה המיסטית, יש בו עונג גדול, והאדם הזה, זה שהוא לא נהיה אינדיבידואל, אין לו רצון משלו, הוא משך של האל, הוא גוף של אור, הוא פחות מעובה מהאדם הזה, הקונקרטי, הוא גוף של אור, הוא לא צריך אוכל, הוא ניזון מזיו השכינה, מהאור, הוא קצת כמו צמח שיש לו פוטוסינתזה, הוא ניזון מהדבר הרוחני, הוא רואה יותר, הוא השיל מעל עצמו את עיני הבשר, והשיל מעל עצמו, יש לו ראייה, הוא רואה יותר צבעים, מרחב ההתנסות שלו בעולם הוא כביר יותר, כך שהדבקות הזאת מבטיחה שחרור מן המוות, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, חיים לתמיד, כולכם היום. הוא גם יצר לעצמו מרחב חווייתי כביר של איזושהי התנסות מענגת, של תחושה שהיא לא כלואה במגבלות הסופיות של הגוף הקונקרטי. והתפיסה הזאת של מקור נשמת האדם באלוהות היא קשורה מאוד עמוק באידיאל המיסטי של הדבקות. אני רוצה קטע מאוד מעניין שבו יש לנו זיקה בין מיסטיקה של דבקות לרעיונות כמו תפילה ונבואה. אני רוצה לקרוא אצל מקובל, שאנחנו כבר הזכרנו את שמו, רבי עזריאל מגרונה, שהיה מתלמידי או תלמידיו של רבי יצחק סגי נאור, שפעל בגרונה וכתב, מקובל אגב עם נטיות פילוסופיות מאוד עמוקות, עם מחשבה מאוד קרובה לחוגים הנאופלטונים שדיברנו עליהם. והוא מתאר את הקשר בין תפילה, נבואה לדבקות, והפרקטיקה המיסטית הזאת שקשורה במקור נשמת האדם באלוהות עצמה. עזריאל כתב פירוש לאגדות, שיצא מהדורה שישעיהו תשבי הוציא אותה, עם הערות, מהדורה מאוד חשובה בתולדות המיסטיקה היהודית. והוא מתאר פה את מצב התפילה. הוא אומר ככה: ומתפלל צריך שיראה עם עצמו כאילו הוא מדבר עמו, הוא מלמדו, הוא מנהיגו, כן? כאילו האל מדבר איתו, מלמד אותו, מנהיג אותו, והוא מקבל דבריו באימה וביראה וברטט ובזיעה. אגב, עד כאן תיאור, אין פה רגע מיסטי מיוחד, אבל יש פה איזו עמידה של חוויית תפילה, כאילו אדם עומד בפני האל והאל פונה אליו. ויחשוב, כי כל הדברים שהוא מלמד לאנוש, אין להם סוף. אך המחשבה מתפשטת ועולה עד מקום מוצאה. וכשמגעת שם היא נפסקת, ואין יכולה לעלות עוד. על דרך המשל בזה, מעיין המים היוצא מן המקור. אם תעשה תחתיו חפירה, לבל יתפשטו המים הנה והנה, יעלו המים עד המקום המקור ולא יותר. וכן המחשבה אינה מתעלה יותר ממוצאה. יש פה דימוי מאוד מעניין, אומר ככה: הדברים שמלמד האל, אין להם סוף. אבל המחשבה האנושית קולטת עד לדרגה שממנה היא יצאה. יש פה איזה דימוי של חוק כלים שלובים. הוא אומר, כמו שאנחנו רוצים שמעיין לא יתפשט לנו הנה והנה עד אין סוף, אנחנו חופרים לו חפיר, והמים יעלו רק לאותה דרגה, או אותו קו גובה של מקור המים, כן, אנחנו יודעים את זה. הוא אומר, ככה מחשבה יכולה להגיע רק עד מקורה. פה זה אגב איזה מין הזהרה למיסטיקן,
שלא יעלה מעבר למקור המחשבה שלו, בתוך חיי האלוהות עצמה. שלא יעלה מעבר למקור המחשבה. זאת אומרת, יכולת ההפלה המיסטית שלו מגיעה עד איפה שמקור המחשבה שלו מגיע. דהיינו, במקרה שלו, אגב, זה ספירת חוכמה. עכשיו הוא אומר, הוא ממשיך והוא מתאר אחרי שהוא מזהיר את המיסטיקן לא לעלות מעבר למקור המחשבה שלו, הוא אומר את הדבר הבא. ועל כן החסידים הראשונים היו מעלים מחשבתם עד מקור מוצאה, והיו מזכירים המצוות והדברים, ומתוך ההזכרה והמחשבה הדבקה ביותר, היו הדברים מתברכים ומתווספים ומתקבלים מאפיסת המחשבה, כאדם, עכשיו בביטוי מאוד מעניין, מטאפורה מאוד מעניינת, כאדם הפותח בריכת מים ומתפשטת אילך ואילך, כי המחשבה הדבקה היא המקור והברכה והמבוע אשר לא ייפסק. יש פה איזה רעיון מעניין על הפרקטיקה של התפילה. התפילה היא בעצם חזרה של הנשמה אל מקור המחשבה, אל חלק עליון של מקורה עצמה באלוהות עצמה, ושמה, כשהמחשבה מגיעה אל הרובד הזה בחיים הפנימיים של האלוהות, שהוא רובד שפע, היא יכולה לפתוח איזה שפע של ברכה, איזה, כאילו מישהו פותח סכר, או פותח איזו חסימה, שבה מתפשטים הברכות, מתפשטות הברכות למטה, כן? בעצם, מה יש לנו פה? מקור הנפש, מקור הנשמה באלוהות עצמה, מאפשר לה להידבק עד למקורה עצמה, ושמה, ברגע הדבקות הזאת, באמצעות התפילה, היא יכולה למשוך איזשהו שפע למטה. אחר כך הוא מדבר, הוא מתאר רבי עזריאל בתנאים דומים, בהקשרים דומים לא רק את התפילה, אלא את הנבואה. הוא אומר ככה, וכעניין זה הייתה המשכת הנבואה, שהיה הנביא מתבודד לו, ומכוון ליבו, ומדביק מחשבתו למעלה, וכפי דבקות הנבואה היה הנביא צופה ויודע מה שעתיד להיות. והיו הנביאים חלוקים במעלתם ובידיעתם ובדבקותם, והיו אומרים הדברים כאילו הם מקבלים אותם ממעל, וכאילו הם אחוזים בדיבור, כדגים הנאחזים בחכה. יש פה, נתעכב קצת על כמה רגעים בטקסט הזה, כמובן שהטקסט הזה צריך לימוד על רבדים סימבוליים שונים ומורכבים בו, אבל מה הלב שלו? מה זה אקט, מהי הנבואה? הנבואה היא לא שהאל לוחש לאדם מה שהוא אומר, תשמע, אני מתכנן לעשות כך וכך מחר, לך תגיד להם. הנביא מתדבק, הוא מתבודד, אגב, יש פה התבודדות, שזה קשור בטכניקה מיסטית, הוא מתבודד. הוא מגיע, הוא מביא את המחשבה לשורשה באלוהות עצמה, והוא עכשיו, מהעובדה שהוא דבק באל, הוא יודע את מחשבת האל. וההבדלים בין הנביאים לבין עצמם, זה בדרגת היכולת שלהם להפיל אל תוך האלוהות עצמה, או בשפה אחרת, בהבדלים שבין דרגות הדבקות שלהם. והנביאים האלה הם בתיאור הזה נאחזים בדיבור, כן? כדגים בחכה. הם בעצם, זה לא שמישהו אמר להם משהו, כן? הם מדברים את דיבור האל עצמו, מתוך שהם הגיעו להאחדה, או לדבקות, או לאיחוד מסוים, בינם לבין מחשבתו של האל עצמו. כך שהרעיון הזה של תפיסת האדם, מקור המחשבה, מקור הנשמה באלוהות, כמו שהרמב"ן מתאר בצורה מאוד, אומנם מתומצתת, אבל בצורה מאוד נוקבת. ויפח באפיו נשמת חיים, האל שנותן את נשמתו באדם עצמו. הרעיון הזה הוא תשתית. בעצם לאחד היסודות העמוקים ביותר של תולדות המיסטיקה היהודית,
אגב, במובן הזה תולדות המיסטיקה בכללה, וזה רעיון הדבקות. רעיון הדבקות שאינו אלא חזרת הנשמה למקורה על ידי השלה של היסודות של האינדיבידואציה האנושית שמרכיבים אותה, ואנחנו רואים גם איך בטקסט הזה של רבי עזריאל הדברים האלה מפרשים מחדש את מושג התפילה והנבואה. התפילה היא לא פנייה של האדם אל האל, כך שהאל מתרצה לו. התפילה היא היכולת של הנפש של החסיד, החסידים הראשונים, המיסטיקאים האלה, להפיל אל תוככי האלוהות ולפעול בה, לשחרר שם איזה, אם נרצה בדימוי הבריכה, לפתוח את הברז של השפע, באותו מקום שהוא גם מקור הנשמה עצמו. אותו דבר גם הנבואה. הנבואה היא לא דיבור של האל הנביא, אלא היא בעצם התקשרות של נשמתו של הנביא עם מחשבת האל עצמו ועם כוונותיו. יש מרכיב נוסף בתפיסת האדם, חשוב לא פחות, שהוא לא קשור בנשמה, במקורה של הנשמה, אלא הוא קשור בתפיסת גוף האדם עצמו. הרעיונות האלה מופיעים בספרות הקבלית בכל מיני צורות. ומרכיב מאוד חשוב של הרעיון הזה הוא שהגוף האנושי הוא מבנה סמלי אם נרצה מערכת הספירות בכללה. יש מקבילה, יש איזו איזומורפיות, יש איזו אנלוג מבני בין גוף האדם לאדם העליון. כך לפעמים המקובלים מתארים את מערכת הספירות בכללה, האדם העליון. איברים שונים של האדם מקבילים לספירות שונות, כך שהאדם, בגלל המבנה המקביל שלו לאל, בגופו, הפעם זה לא רק ביסודות הרוחניים, בדמותו ובגופו, יכול למשוך אליו את הנשמה, את השפע האלוהי, בגלל ההגבלה הזאת האיזומורפית שבין הגוף האנושי והמערכת האלוהית עצמה. בתפיסה הזאת של המקובלים של המאות ה-12 וה-13, בתפיסת האדם שלהם, יש יצירה של איזושהי אינטימיות חדשה, אחרת. האדם הוא לא יצור נברא, נבדל, שעומד בה במגע של יחס של ברית עם האל, לעתים נענה לו, לעתים מסרב לו, אלא יש משהו גם בנשמת האדם וגם בגופו, שמייצר אפשרות לזיקה אינטנסיבית חיה, שמגיעה עד לכדי התאמות, או האחדה של האדם באלוהים, שהיא הדבקות, מה שתיקרא דבקות, אולי הפסגה של החיים המיסטיים.